‫הבנתי אותו במישהו ואמרתי, ‫או, איזה רעיון מעניין, בוא נמכור אותו. ‫לא, זה הבנה שהבנתי בסוף. ‫כאילו, אתה עובר זיכוך פנימי, ‫אתה אומר את האמת תמיד, ‫כמו לדוגמה, אתה לא אומר, ‫זה לא קיים, אתה אומר, ‫אני לא חווה שזה קיים כרגע. ‫בדוגמה שדיברנו אתמול, ‫אל תגיד, זה לא קיים. ‫תגיד, כרגע אני לא חווה שזה קיים. ‫צמצם את זה אליך. ‫על מה לא להגיד? ‫על כל דבר, על כל דבר. ‫תגיד, אני לא מבין, ‫אל תגיד, אי אפשר להבין. אל תגיד זה לא טוב, תגיד אני חושב שזה לא טוב. הזיכוך הזה יחזיר אותך למצב ההתחלתי שלך, ואז אתה תצא מהקיבעון שאומר רק זה, ואתה תחזור אחורה ותראה את כל האופציות, ואז איפה שתרצה תהיה, תרצה להישאר שם, תשאר שם, תרצה להיכנס לאופציה מסוימת, תכנס. זאת אומרת להיות פתוח לאמיתי, פתוח לאפשרויות. מזוכח, מזוכח. מזוכח זה טהור. מה שאתה רוצה, הכוונה היא... דיר בלק לשקר את עצמך. אלא אם כן בא לך וזה גם בסדר. למה זה בסדר? למה לא? כי אז אתה לא תגיע ל... אז לא תגיע, מה רע בזה? את הנושא הספציפי הזה הבנו? עוד לא הבנו. אז תשאלי, מה השאלה? כן. אני לא מצליחה לחוות את מה שאתה אומר לפני החוויה של לחיות בגומים. שפה הוא נותן דוגמה. וכמובן, שיש פרקים שלמים בספר על זה ספציפי. איזה ספר? בספר הכחול. שהוא נותן דוגמה על בת זוג. ואומר, יש לה הרבה מאפיינים, ואני לא מצליח למצוא מישהי עם כל כך הרבה מאפיינים. לא משנה מה הוא יותר. אני אומר לו שהכל קיים, בו זמנית. לא אכפת לי מה השאלה שלה בדיוק. אני מתקדמת, ואומרת, הכל קיים בו זמנית. אבל בחוויה שלי... אני קיים באופציה אחת, ולא באיזה... ואז אני אומרת, אתה יודעת מה? אם הכל קיים, ופה את עם, עם כל הנתונים הכי טובים, ופה את עם כל הנתונים הכי רעים, והכל את חובה, אז למה להתאמץ? נכון, למה להתאמץ? גם אני בעד לא להתאמץ. את רוצה להתאמץ? תתאמצי. לא. את באת לפה, כי את לא רוצה להתאמץ. זאת אומרת, אני כוח להתאמץ, שחרר אותי מהמאמץ. אז אני אסברתי לה, איך לא להתאמץ? איך לא מתאמצים? אבל אני חושב שאתה מבין שיש לך הכל, וגם אחרי שתשיג, עדיין לא יהיה לך. עדיין לא יהיה לך אם כאילו תהיה מקו מחשבות להשיג. גם מצד אחד, יש לך עכשיו את כל מה שאתה רוצה, גם מצד שני, אף פעם לא יהיה לך את מה שאתה רוצה. אתה מבין, כי מצד אחד אף פעם לא יהיה לך את מה שאתה רוצה. יש את שניהם, כי יש שיקום, שלא משנה מה אתה עושה, נשאר, תבין, נגיד עכשיו... יש שיקום שבא, תמשיך. אז מה כדאי לך לרצות, כן? דוגמה, דוגמה, חכה. עכשיו אני נגיד שותה כוס מים, בסדר? נגיד דוגמה. מה השתנה? מה השתנה בעצם? עכשיו כאילו הגוף היה קודם במצב אחד, עכשיו הוא במצב אחר. אבל אם אתה מבין בוודאות שהמצב הקודם עדיין קיים. כי למה אתה רצית לשנות? כי אמרת, אני רוצה לעבור מהצורה הזאת לצורה הזאת. אבל אם אתה בטוח ב-100% שגם אחרי שאתה שותה, עדיין אתה נשאר צמא. ובו זמנית אתה גם יודע שגם לפני שעכשיו שאתה צמא, אתה כבר לא צמא. אתה יודע את זה, אתה מבין את זה. אז למה אתה שותה בכל זאת? למה אתה שותה? שאלה קשה. תשובה. בוא נענה לך תשובה. אתה שואל למה אני שותה, נכון? כן. זה מנקודת המבט שלך, שאתה חווה שקודם לא שתיתי, ועכשיו שתיתי. אני טוען שכל הזמן אני אומר את מה שאני אומר עכשיו, וכל הזמן אני באמצע לשתות, וכל הזמן אני באמצע לפני לשתות. אתה לא רואה את זה. עכשיו, כמו שאמרתי לך פעם, אם אתה מבין שאתה גם יושב, גם עומד, גם זה, גם זה, אז אתה לא שואל למה אני עושה, כי אתה עושה את הכל. אתה אומר, לא, אבל אני ראיתי, אתה אומר, מה זאת אומרת, אבל קודם ראיתי אותך שותה, עכשיו אתה לא שותה. טוב. אני מבין שאתה רואה אחד. מה אתה רואה? אתה אומר שזה שלפני איזה שנה? אני רואה את כל האופציות בו זמנית. מבחינתי, עכשיו קיים כל האופציות, ולא היה שינוי בין האופציות. שום דבר לא השתנה אף פעם. אתה טוען שאין זמן בעצם, לא? אני לא יודע מה קשור זמן. אנחנו פשוט לא ראינו את זה שלא שתית. את עכשיו, תראה, את רואה פה יד, את רואה פה יד. את רואה את ההבדל, הוא לא מבדל. אני גם רואה את ההבדל, רק אני לא מבדיל בין ההבדל להבדל. עכשיו אני אסביר לך משהו. אתה לא שם לב שאתה שותה? אני שם לב, אני שם לב, אבל אני יודע שתוך כדי שאני שותה אני גם רוקד, אני גם לא שותה. אז למה אתה בכל זאת שותה? אני לא בכל זאת שותה. אני לא מנסה לשתות. אני תמיד שותה מים ותמיד לא שותה. בו זמני תמיד. למה אתה גם שוטר? אתה מחליט גם לשתות. אתה לא מבין, עוד פעם. כי יש את כל האפשרויות. לא, אתה אומר שזה בלתי נמנע שאתה תשתה? דוגמה, אני כרגע יושב. אתה יכול לשאול, למה אתה לא עומד?
למה אתה לא קופץ או רכה? תשובה, אני כרגע, אתה רואה אותי, אני יושב, עומד, מה שאתה רוצה. קופץ. למה אני רואה, רק את הדברים שאני רואה, אני רואה. אני, לי אין את השאלה הזאת, למה? כי מבחינתי אתה כרגע רואה אותי, יושב, עומד הכל. אז אתה חווה את עצמך לא בכל המצבים? כן. עכשיו אם אתה חושב על זה, למה לא? אני שואל. כן, אם אתה חושב שאתה משהו ממשי, קשה לך להבין, רגע, אז מה, אני גם עוד משהו? אבל אם אתה מבין שאתה אופציה, אז כאופציה יש את כל האופציות. תלוי באיזה שלב אתה נמצא בהתפתחות שלך. כאילו, אם אתה אומר, אני נמצא אחרי הפעולה, אחרי שהפוטנציאל מומש, אם בן אדם אומר, אני נמצא אחרי בריאת העולם, אחרי שהפוטנציאל מומש, אז רק פוטנציאל אחד מומש. אז אין את השאר. אבל אם אתה אומר, לא, אני נמצא לפני. אני עוד בשלב של האופציה. אז רגע שנייה, אז כשאתה בשלב של האופציה, אז הכל קיים. אם אתה אופציונלי, אז כל האופציות קיימות בו זמנית במקביל לך. כאילו כשאתה פוטנציאל, אתה לא יכול להגיד, יש את הפוטנציאל, אז אתה לא פוטנציאל אחר, כי ברמת הפוטנציאל כל האופציות קיימות. כל שכן, אם אתה הולך עוד צעד אחד אחורה לפני הפוטנציאל, אם אתה הולך לאחד, שעוד אתה לפני הפוטנציאל, אז בכלל מה יש לך לשאול? אין מה. בחוויה שלי... רגע, אני רק רוצה להוסיף עוד משהו. כי את השאלה שלך, אתה תזכיר, אני רוצה להוסיף משהו. שימו לב, מה מהות מה שאני אמרתי עכשיו? שאפשרי המציאות נכלל במחויב המציאות. מה זאת אומרת? לשבת זה אפשרי, לעמוד זה אפשרי. נכון? לשבת זה אפשרי. למה זה אפשרי? כי אפשר לא לשבת. לעמוד זה אפשרי, כי אפשר לא לעמוד. אוקיי? עכשיו תסתכלו. מה, זאת אומרת, לשבת זה אפשרי המציאות, ולעמוד זה מחויב המציאות. ואפשרי. מה מחויב המציאות? שתהיה מציאות. כאילו, גם אם אני אעמוד תהיה מציאות, וגם אני אשב תהיה מציאות. איך שאנחנו שומעים את זה, יש מציאות. זאת אומרת, יש לנו מחויב המציאות, יש לנו אפשרי המציאות. עכשיו, אתה אומר, תראה, המציאות מחויב שתהיה קיימת. אבל יש לנו אפשרי המציאות. יש לנו אחדות שהיא מחויבת, ויש לנו נפרדות שהיא משתנה. זה מה שהבן אדם אומר. אבל אם אתה מבין, הבנו? האחדות זה המחויב, המציאות קיימת זה אחד, אבל בתוכו מתחלפות צורות. אבל אם אתה מבין, אם אתה באמת מבין, לא רק בספר, אם אתה באמת מבין שאין הבדל בין אפשרי למחויב, כל האפשרות גם מחויבות. זה אומר שהאפשרות לעמוד היא מחויבת, דהיינו, אתה תמיד עומד ללא שינוי. אבל, גם לשבת זה מחויב, אתה תמיד יושב ללא שינוי. עכשיו אתה אומר, רגע, איך יכול להיות שאני גם תמיד עומד וגם תמיד יושב. הרי כל המהות של עומד זה לא יושב, וכל המהות של יושב זה לא עומד. ולא רק זה, אם תגיד שאני כל הזמן עומד, אז גם אין משמעות לעומד. לא יכול להיות שאני כל הזמן עומד. כי אם זה כל הזמן עומד, אז כבר אין דבר כזה עומד. אוקיי. אז זה לא יכול להיות כל הזמן עומד. ואף על פי, כי אתה אומר, לא יכול להיות שהצורה היא כמו המהות שלה. אף על פי כן. אתה גם עכשיו באותו זמן שופך את הכוס, את המים על הראש שלך? יש לך דמיון, דמיין, יש הכל. לא רק על הראש שלי, גם על הראש שלך. יש, דמיין את כל הפריימים, דמיין את כל האופציות, לא רק תמיד שופך, כי שופך זה כבר תהליך. דמיין מישהו שמרים כוס, עוד פריים, את כל הצורות, כל הזמן. אז מה זה בעצם? אני לא הבנתי כוס. רגע, שנייה, אבל ההבנה הזאת, אני נגיד, מתי הבנתי אותה? רק אחרי שהבנתי, שאין הבדל בין אפשרי למחויב. שמה שאתה בטוח שהוא אפשרי, הוא מחויב. בן אדם קם בבוקר, כל מה שהוא רואה, בעיניו זה, יש דבר אחד שמחויב, שזה המציאות תהיה קיימת, כל השאר זה אפשרי. וכשאני אומר המציאות תהיה קיימת, זה לא דווקא כדור הארץ, בוא נניח שנשמיד, יישאר משהו, בסדר? זה הכוונה, המציאות חייבת להיות קיימת, כל השאר זה אפשרי. יכול להיות קיים, יכול לא להיות קיים. זה ההיגיון, יש לנו אחדות שבו ככל רציף. רגע, שאני אמר שהמציאות מחויבת. מה? כבר עניתי. אמרתי, תשמיד, יישאר משהו. המשהו הזה הוא מחויב. עכשיו, הבנתי, תנסה להבין. עכשיו, בו זמנים, בן אדם הולך ברחוב, הוא בטוח ששום דבר לא מחויב. כי כל דבר, שום דבר לא חייב להישאר ככה, כפי משהו. זאת אומרת, אתה חושב שהכל יכול להשתנות בשנייה, שום דבר לא בטוח יישאר. אתה חושב? כן. אז מה, למה את מזכירה אותה סתם? בוא נתקדם. אתה מתכוון שאתה הולך ברחוב, ואתה לא בטוח שהכל יישאר קבוע? הכל יכול לקרות? כל דבר שאתה יכול לחשוב עליו, אתה גם יכול לחשוב שהוא יכול להשתנות. שיכול לקרות. כל דבר שאתה יכול לדמיין, יכול לקרות. נכון, נכון. שום דבר לא חייב להישאר רציף.
כל דבר הוא בר שינוי, כל דבר יכול להשתנות. אז איך אתה, מתי זה משתנה? לפי איזה חוקיות? רגע, רגע, אתה כל פעם חוקר. לא, וגם אחורה, מה אתה רוצה? גם אחורה? מה אחורה? עכשיו ישבת פה שעה ודיברת. יהיו מלא אפשרויות, זה המחויב שתעשה את כל התנועות האלה. לא, לא הבנת. קח את כל מה שקרה בשעה האחרונה, חלק אותו לפריימים. כל אחד מהפריימים האלה קיים לנצח. כאילו תחשוב שעכשיו אנחנו עושים תמונה של כל המציאות, קראו מלא דברים במציאות, נכון? עכשיו תחשוב, עשינו עוד תמונה של כל המציאות. זה קיים תמיד, וזה קיים תמיד, וזה קיים תמיד, וכל האפשרויות קיימות תמיד. כל האפשרויות הן לא שונות מהמחויב. כל האפשרויות... זה לא הופך אותם למחויב? מה? זה לא הופך אותם למחויב? לא הבנתי מה אמרת. עצם ההתרחשות שלהם. כן. מה זאת אומרת ההתרחשות שלהם? זה כמו אמרת. בפשיטות, בפשיטות. בפשיטות, ישבת פה שעה ודיברת. עכשיו שאנחנו מסתכלים... אני לא, את לא מבינה מה אני תיקנת אותו. דיברת זה כבר תהליך, ישבת שעה ודיברת זה תהליך. אני אומר לך, ברמת הפריימים הכל קיים תמיד. כל הפיקסלים, כאילו ככה, רק כל פיקסל... אתה אומר שהפריימים הוא נצחי. כן, לא משתנה לעולם. אם הוא משתנה... רק לא משתנה, אני גם אקצין לכם את זה יותר. לא רק שאני נמצא פה עכשיו עם שתי ידיים, והייתי פה תמיד ככה וזה, אלא גם פה, וגם פה, גם פה. אז מה שאני כל, אומר... בכל מרחב המקום. זה כבר מחויב. מה? אז זה כבר מחויב, אם זה נצחי. כן, אבל זה לא יכול להיות שצורה תהיה מחויבת. כי אם היא מחויבת ויש רק אותה, אם יש... מה הפירוש מחויב שיש רק אותו? שנייה. אם זה מחויב שהוא יהיה קיים, אז הוא כבר לא צורה. כי צורה זה תמיד ביחס למשהו. כי כל המשמעות של היד שלי פה, זה ביחס לזה שהיא יכולה לא להיות פה. אז מה שהדברת קודם, השתמשת במינוח מחויב לגבי המציאות. מחויב המציאות פירושו דבר שלא יכול לא להיות קיים. לא, מחויב המציאות. זה לגבי המציאות. כן. אז זה אמר אז שהמציאות היא דבר ראשון. נכון, ההוויה הראשונה. בן אדם בטוח שיש הבדל בין המחויב לאפשרי. ואין הבדל. אז למה אנחנו רואים באופן מוחשי מה שאנחנו רואים? בקיצור, אתה בו זמנית רואה את זה וגם רואה משהו אחר, ויש יקום שאתה מבין אותי ויש יקום שאתה לא מבין אותי. למה אני רואה רק מה שאני רואה? כולם ככה כמעט, כולם. לא? הרוב. ביקום פה, כולם רואים משהו אחד, ביקום מקביל, בדיוק עכשיו אתה יושב ואומר, נכון, גם אני רואה שיש איזה... ביקום אחר יותר מפותחים? לא, זו צורה שונה, לא מפותחים, אין בזה מפותחים עולה. עכשיו בואו נעבור לכם למשהו נוסף, תתבוננו. בהנחה שמה שאני אומר זה נכון, אם מה שאני אומר זה נכון, זה גם משנה את המשמעות של סיבתיות והקראיות. נגיד הרב אומר, אם אני אשפוך דיו, איך יצא ספר? לא יכול להיות. מה, שפכתי דיו יצא ספר? בעולם שלנו, סיבה תוצאה, שופכים דיו, לא יצא ספר. אבל אם אתה מבין שכל הצורות קיימות כל הזמן, וכל מה שאתה רואה, זה רק רצף הקראי, מתוך אינסוף אופציות. קראנו את זה גם בספר, יש אינסוף אופציות בכל מקום, בכל זמן. נכון. ואתה רואה רק רצף מסוים, אז אתה אומר, זה הגיוני לי. כי הגיוני לי שאם הקלידים יוצא ספר, יש מקום אחר, שבו ששופרים יוצא ספר. לא. למה בכלל יש רצף? מה? בחוויה שלך, שאתה בצמצום, אתה חווה רצף כלשהו. גם חוויית הרצף, גם היא אופציה. מה, יש במקום אחר שזה הכל יותר פשוט, שופכים דיו ויש ספר?